התניא, אנחנו נמצאים בפרק ח'. מה למדנו בשיעור הקודם? אומר, בכלל בפרק כף זין, הוא שואל עם עצבות, היא לא מחמת עוונות, אלא מהרהורים, מהרהורים רעים, שואל מה הדרך להתגבר על העצבות הזו. הוא אומר שיש פתרון ראשון, שומר על עצמו, שטוב שההרהורים האלו עולים לי בעת, שלא בעת מעשה קדושה, אלא כשאני עסוק בדברים שהם לא קשורים לקדושה. ודבר שני, שאני מקיים, מצוות לא תעשה, למרות שזה עלה לי בהרהור. כתוב ולא תטור אחרי לברכם ואחרי לכם, והנה קיימתי, שזה עלה במחשבתי, והצלחתי להתגבר. ולכן, צריך לראות את עצמו דווקא כעושה מצווה, ששב ואל תעשה, זה מצווה, מצוות לא תעשה. אומר, זה גסות רוח כשאדם חושב שבכלל לא יעלו לו מחשבות זרות, או לא יעלו לו הרהורים. וכי אתה צדיק כבר? אתה בינוני. לבינוני צריכים לעלות מחשבות, וזה החומר גלם שלך לעבודה. אם היית עושה מעשים רעים, אז היה לו טוב ודאי. אבל פה זה שעולים לך הרהורים, זה החומר גלם שמגיע אליך כדי לתקן אותם. ולמדנו שמדרך החוכמה שהעיגול תמיד מושך את האור, למרות שאסור לקבל, או בשפה של הנפש, יש לך השתוקקות לקבל לעצמך. ואחרי שמגיע אור, אתה דוחה אותו ובונה, על פי ההשתוקקות העצמית, או חוזר המלביש, או כלים דהשפעה, או אהבה. אבל קודם צריכה להיות המציאות שלך עצמך. האדם עושה בית מיני נחת רוח של צדיק שהפך חושך לאור, ושל בינוני שקופה את הסטרה. על זה אומר יצחק אבינו, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ושואל מדוע כתוב מטעמים לשון רבים. כי אומר ששני מיני נחת רוח, גם מאכלים חמוצים וחריפים וגם מאכלים מתוקים. את החמוצים והחריפים זה אותו סוג של הסתרה לך שצריך לדחות, וגם זה מצווה. היכולת להתגבר ולדחות יש בה כוח. אומר לנו בפרק כף ח', ואפילו ממשיך את אותו עניין, אפילו אם נופלים לו הרהורי תאוות ושאר מחשבות זרות בשעת העבודה, בתורה או תפילה, בכוונה אל ישים לב אליהן, אלא יסיח דעתו מהן כרגע. הפרק הקודם דיבר איתנו על מחשבות, על הרהורים רעים שלא בעת הקדושה. אתה מדבר כאשר באות, בעת שעוסק בקדושה, שזה שונה. לכאורה היינו אומרים, אם זה כבר בשעת העבודה בתורה, בתפילה בכוונה, אז אולי פה כבר יש חטא גמור, ונכון שיהיה עצור. אומר לו, גם אז לא יסיח דעתו לכך. וגם אני אשתה לעסוק, סליחה, בעלאת המידות של המחשבה הזרה, כאן נודע. כי לא נאמרו דברים מהם אלא לצדיקים, שאמרו להם
להעלות מחשבות זרות ולתקן אותן. למה לצדיקים אמרו זה? שנופלים להם מחשבות זרות שלהם כאים משל אחרים. אבל זה נכון לצדיקים. אבל אתה, אל תאמר לעצמך, טוב, אני צריך חומר גלם לעבודה, אז אני אחשוב מחשבות זרות. ואז אני אהיה צדיק. אומר לו, זו לא דרכך. זה צדיקים יכולים לעשות ככה, כי אין להם יצרה משלהם, אז הם מעלים מחשבות זרות משל אחרים, ועל זה הם עובדים. אבל מי שנופל משלו, מבחינת הרע שבליבו, בחלל השמאלי ששם משכן יצר הרע, איך יעלה הוא למעלה? והוא עצמו מקושר למטה. חף על פי כן, אל ייפול ליבו בקרבו להיות מזה עצב, נבזה בשעת העבודה שצריך להיות בשמחה רבה. היה לך פתאום באמצע התפילה מחשבה זרה. אתה עומד בתפילה ואתה מרגיש, הגיע לעבודה זרה. מחשבה על תאווה. אתה אומר לעצמך, אני חייב להיות אדם לא בסדר אם עולה לי כזה דבר. אני בן אדם רע, וזה הופך אותך להיות עצוב, ואתה נמצא בתפילה בעצבות. זאת אומרת, זה נכון, אתה לא צדיק. אתה לא צריך להביא לעצמך מחשבות זרות ולתקן אותן. אבל אם הם כבר הגיעו, אפילו בעת התפילה, אסור לך להיות עצוב מזה. אלא אדרבה. מה אדרבה? התחזק יותר. אל תראה את זה כבעיה, תראה את זה כאתגר. התחזק יותר ויוסיף אומץ בכל כוחו. בכוונת התפילה, בחדווה ושמחה. יתרה. איך יעשה כזה דבר? מה זה אותו דרך? אתה צריך להתחזק יותר. בשומו אליבו, מה דרך המחשבה שלו? כי נפילת המחשבה זרה היא מהקליפה שבחלל השמאלי, עושה מלחמה והבינוני, עם נפש אלוקית שבו. ויאמר לעצמו, יותר מאשר סתם אויב, שהאויב הזה נלחם, נשלח גם על ידי אבי שבשמיים, כדי לאמן אותי. ויאמר, המאמן הגיע. אם עולה לאדם מחשבה, ואומר לעצמו, הכל צריך להיות אצלי מושלם, ואם משהו קטן לא בסדר, אני כנראה לגמרי לא בסדר, זה אחד מעיוותי המחשבה שגורמים לאדם להיות עצוב. וכשמישהו מסתכל עליו מהצד, רואה שהכל טוב אצל האדם הזה. ומדוע הוא רוצף כל כך? ואין זה כאיל, אלא שאדם משים את עצמו כצדיק יותר מדי. או מרגיש שרוצה כזה שכר של צדיק. מה יהיה השלב הבא של אדם כזה? שהוא בכלל לא ירצה לעשות עבודה. כי הוא ישאל את עצמו, בשביל מה? אני מתאמץ כל כך. ועולה לי מחשבה זרה ככה בתפילה. או דווקא כשאני נמצא בפגישת חברים. או דווקא כשאני נמצא בשבת, עולה לי מחשבות כאלה. איך יכול להיות? ואם זה ככה, אז אולי הכל לא טוב. כי איך אני עובד כל כך הרבה שנים, אז אולי בכלל הדעת לא נכונה. ונודע דרך הנלחמים, וכן הנאבקים יחד. למשל, כשאחד מתגבר, אז זה השני מתאמץ להתגבר גם כן, בכל מאמצי כוחו. כמו החוק בפיזיקה. כך זה גם בנפש. המכה שחפץ מקבל ממה שמתנקש בו היא בדיוק
כמו המכה שנותן לכף את זה. יש כמובן אלסטיות של חומרים ויש בליית מכה, אבל המכה שניתנת היא אותה מכה. אז כשאתה מתגבר, גם השני רוצה להתגבר כנגדך. ולעולם, כותב בקידושין דף מהם, ירא אדם עצמו מחצה על מחצה. כך צריך לראות את עצמו. שאם התקדמת בעבודה, ודאי צריכים לתת לך יצירה יותר גדול כדי לתקן אותו. זה כמו שלא נותנים לילד קטן וילד גדול להתאמן עם אותה משקולת. מילד גדול מבקשים להבין ספרים יותר מסובכים מאשר לילד קטן. ולכן, כשנפש האלוקית מתאמצת, הוא מתגברת להתפלל עזי, גם הקליפה מתגברת, כי נגדה לבלבלה או להפילה. במחשבה זרה שלה. ולא כתאות העולם, שטועים להוכיח מנפילת המחשבה, זרה מכלל שאין תפילתם כלום. שאילו התפלל כראוי ונכון, לא היו נופלים לו מחשבות זרות. צריך לומר על זה שזו גסות רוח. למה? כי משים עצמו לצדיק. ואין זה כי אם תחבולת הסתרה אחר להציב את האדם ולהרחיקו מהעבודה. כמו שיעקב בא לסב ולא רצה לקבל ממנו את התשורה, אמר יש לי כל, לי יש הכל, אתה לא צריך לתת לי כלום. ומה לבן אומר לו? הבנים בניי, הצאן צאני, סליחה, הבנים בניי, הבנות בנותיי, הצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. לא, לא הכל של הסתרה אחר, בשביל מה אתה עובד? בוא תעבוד בשבילי. הרי כל מה שאתה עושה ממילה אתה עושה, אני לוקח את זה. וכל הולך לסתרה אחר, אז תעזור, בשביל מה אתה עובד? והאמת היה כדבריהם, אם הייתה נפש אחת לבדה, היא המתפללת והיא המחשבת ומעררת המחשבות זרות. אבל לאדם יש שני חללים בלב, והחלל הימני הוא השליח של הנפש האלוקית, והחלל השמאלי שבלב הוא אותה נפש בהמית של הסתרה אחת. ויש שתי נפשות, ויש לך שני צדדים, יש לך ימין ושמאל, אם אין לך רק ימין, אתה צודק. אם אין לך רק שמאל, אז אתה צודק. אז היא כולה לא טובה. אבל יש לך פה איזשהו מאבק בין שניים, שאתה צריך להביא אותם לאחד. אם לא היה שניים, אז לא היה מאבק. אם לא היה בורא ונברא, לא היה הקה, לא היה זיווג דעקה. אם היה פשוט, והיית בתוך העובר, ברחם הבורא, כמו במלכות די אינסוף, שהנברא קיבל את כל אור וסוד הוא שמו אחד, ולא הייתה נולד, לא היה צמצום, והבריאה לא הייתה נבראת, לא הייתה נולדת, אז לא הייתה בעיה. הכל מאיתו התברך, והכל תלוי רק בדבר אחד, רק בו התברך. אבל ברגע שאתה נולדת, זה תלוי גם בך, זה צד הסתרה אחר. יש מאבק בתוכך, אתה בנוי משתיים, מרצון להשפיע ורצון לקבל. אצל הבורא אין מאבקים כאלה. אבל אתה מורכב.
כדי לחבר בין החלקים שלך, כשכל חלק מושך למקום אחר, את צריכה להיות איזשהו מאבק. צריך להיות מאבק. אז אומר, אם הייתה נפש אחת, אז באמת זה היה כדברי. אבל יש שתי נפשות. אומר, באמת לעמיתה, יש שתי נפשות הנלחמות זו בזו. איפה עכשיו שדה המערכה? אומר, במוחו של האדם, זה מקום המלחמה. שדה המערכה. המערכה. המלחמה. אז הם נלחמות עכשיו במוח שלך, שם זה המקום של המלחמה. כל אחת חפצה ורצונה למשול בו, ולהיות המוח ממולה ממנה לבדה. וכל ירורי תורה ויראת שמיים מנפש האלוקית, וכל מלדי אלמה מנפש הבהמית, כך היא רוצה שהוא יתמלא. רק שהאלוקית מלובשת בה. והוא כמשל, אדם המתפלל בכוונה, ועומד כנגדו, לנגדו, ועומד לנגדו עובד גילולים. אותו אחד שעובד את צועתן של בהמות שהן חסרי תועלת לחלוטין, שהן יסוד צא צא ואל תבוא, שמצד נפש האדם זה הרצון לקבל לעצמו, שהלבושים האלה נקרים גם בגדים צועים. אז עומד לנגדו עובד גילולים רשע, הוא מסיח ומדבר עמו כדי לבלבלו. אתה מתרכז בספר ועומד מולך מישהו שמבלבל אותך. שזאת הצעתו בוודאי, שלא להשם לו מטוב ועד רע ולעשות עצמו, לא, אל תדבר איתו. אתה רוצה עצה עכשיו לריב איתו באמצע התפילה? אלא אסור לענות לו. צריך להתעלם ממנו. הן מטוב והן מרע. לא לבוא איתו בדברים, כמו שעשתה חווה. עצם שבאים איתו בדברים זה כבר רע. מה צריך לעשות? לעשות עצמו כחרש ולא ישמע לקיים מה ש... כחרש לא ישמע. לעשות עצמו כחרש לא ישמע. ולקיים מה שכתוב על טען כסיל בעיוולתו. פן תשווה לו גם אתה. אחר כך, כך, אל ישיב מאומה ושום טענה ומענה נגד המחשבה הזרה, המתאבק עם מנובל, מתנבל. לא כדאי לריב איתו בכלל, אל תענה לו. עצם זה שאתה נכנס איתו בדברים, אתה מתלכלך בו. מאוד מאוד חשוב הרעיון הזה. לפעמים עולה לך מחשבה זרה, אומר לך, בוא נראה על מה צריך לא לחשוב. אל תחשוב על המכונית הזאת והזאת, ואתה זוכר את המעשה הזה, זה היה לא טוב. ועל זה אני צריך להגיד, לא, לא צריך לעלות את זה במחשבה בכלל. להתעלם מזה לגמרי. גם המחשבה על מה לא לעשות, שמה אותך כבר במקום הזה. כי המתאבק, אם מנובל מתנבל, גם כן. רק יעשה עצמו, כלא יודע ולא שומע, הערעורים שנפלו לו, ויסירם בעדינות, לא בכוח רב ילחם בהם, אלא פשוט ילך משם. אם נלחמת איתם בכוח, תגיד, על זה אני לא רוצה לחשוב. לא.
פשוט להתחיל לחשוב על משהו אחר, לגמרי. ואם קשה לך לעשות את המעבר בבת אחת, שיהיה לך מחשבות מוכנות, מחשבות ביניים כאלה, פרווה, שאלה מה אתה חושב. תעשה את עצמך כלא שומע. שאלו ההורים שנפלו לו ויסירה מדעתו, יוסיף אומץ בכוח כוונתו, דיינו שהדרך להגדיל את החיוב ואמרתי ואם קשה לעשות המעבר בבת אחת קח מחשבה בינונית שתקשר בין הדברים ואפילו העיז ואומר שיחשוב על מחשבה שאפילו לא קשורה לתפילה. פתאום יחשוב על ילדו הקטן כמה היה נעים לשחק איתו כשהגיע הביתה וקפץ לחבקו ולנשקו ומשם יעבור למחשבה הטובה. וגם אם זו מחשבה, לא גם, אם זו מחשבה בינונית חזקה ואם נרעש מילדו ויתחיל לחשוב רק על ילדו עכשיו, גם זה לא טוב. מחשבה שיש בו קצת תענוג, אבל קטנה. לא חזקה מדי גם כן. לכן אומר, ואם יקשה לו להסירה מדעתו מפני שתורדים דעתו מאוד בחוזקה, אז ישפיל נפשו להשם ויתחנן לו להתברר במחשבתו, לרחם עליו ברחמים, ברחמיו המרובים, כרחם אב על בנים הנמשכים ממוחו, וככה ירחם השם על נפשו הנמשכת מאיתו יתברך להצילה, ממים הזדונים, ולמה אני אעשה כי חלק השם ממש עמו. ויבכה להשם. אם כי, זה ההצעה האחרונה. עוד מציע האדמור מפיסצנה, שיחשב שעכשיו יום המיטה, ועוד מעט אני נגרש לפני המלך, מה יקרה אז? זה אומר שם במעשה, ככה לחשוב. אבל אני הייתי מציע לנסות את מחשבת הביניים הזאת. מהניסיון שלי זה עובד טוב. אבל ודאי שמה שאומר בעל התניא זה יותר טוב מדעתי. והוא מציע לנו להתפלל להשם. אם לא הצלחת בתחבולות שלך עצמך, תתפלל להשם, תבקש ממנו. השם יתברך, תרחם עליי. אני לא רוצה את המחשבות הללו. הרי כתוב חלק השם, עמו, למה לא תרחם עליי? אני כמעט תובע במים הזדונים הללו, במחשבות זרות, שממש סוכלים את מוחי, בהבנות לא טובות, וגם על זה יפקל השם. תמיד הבחירה צריכה לבוא מתוך עוצמה, לעמוד כגבר, להתפלל. גם החולשה צריכה להיות מתוך כוח שאני חלק מהשם. לכן את הוידוי אנחנו אומרים אחרי תפילת 18, ולא לפניה, אחרי שהתחזקנו דיינו. אבל על התפילה עוד נדבר. כן, מה למדנו בפרק הזה? אחר שלמדנו בפרק הזין, על המחשבות שלא בשעת הקדושה, אלא בשעת הסקר, אמר שצריך להתגבר על זה, להתגבר על העצבות, ולא לשים את עצמו כצדיק, שלא צריכות, לא צריכות לעלות לו מחשבות. אלא, שידע שהוא לא צדיק. וידע גם שחלק מהמטעמים שעושה לאביו שבשמיים, זה גם מאכלים חמוצים וחריפים. ובפרק זה, אומר דווקא בשעת העבודה בתורה ותפילה. באות לו מחשבות זרות, שלא ידבר איתם יותר מדי ולא יתעסק איתם. ולא, שני דברים חזקים אומר פה. א', שזה לא יפיל אותו לגמרי,
ויגיד, אם עלו לי מחשבות זרות, כנראה שהכל לא טוב. אתה לא צדיק? עולות לך מחשבות זרות. וזה טוב, כי אתה צריך לטפל בהן. איך לטפל בהן? לא להתאמת איתן. פשוט להפסיק לחשוב עליהן. לחשוב על דברים אחרים. ואם אתה לא מצליח, תתפלל להשם שייתן לך את הכוח לפעול איתם. ורוב הפרק דיבר איתנו למה לא ללחם איתם. הן חזקות והן באות, אבל לא ללחם איתם. פשוט לשים אותם בצד. הצענו גם מחשבת ביניים. ואם לא הצלחת, תתפלל להשם. שיעשה לך את המחשבות. עד כאן היום, תודה רבה. שאלה ראשונה. על איזה מצב מדבר, לא, לא ככה, סליחה, עוד פעם מחדש. במה שונות המחשבות שמדבר בפרק זה לפרק כף זין? שאלה שנייה. האם מותר לאדם לפעול כצדיק, לעסוק בהעלאת המידות של מחשבה זרה כדי לתקנה? הסבר ונמק. שאלה שלישית, מה הם ג' הדרכים שמציע לנו בעל התניא כדי להתגבר על המחשבות הזרות המגיעות אלינו בעת התפילה? שאלה רביעית, מהו העיוות הקשה בטעות העולם שטועים להוכיח מנפילת המחשבה זרה שאין תפילתם כלום? שאלה הבאה, מה מוכיח מכך שאומר שיש שתי נפשות ולא נפש אחת? שאלה אחרונה, מדוע אל לו לאדם להתאבק עם יצר הרע הנקרא מנוול? עד כאן היום, תודה רבה.